היי, עכשיו זה הזמן הירוק ואני יפעת גליק, וזה מה שנדבר עליו ממש עוד רגע. פירות לעשירים בלבד, רגע לפני חג הביקורים, במטע התפוחים של קיבוץ יפתח, גורסים עצים. איך זה קשור למשבר האקלים וכמה זה יעלה לנו? נשאל את שי, החקלאי. שרת האנרגיה הודיעה השבוע שהיא מתחרטת. חיפושי הנפט והגז בים שלנו יימשכו, ארגוני הסביבה כרגיל קפצו נגד ההחלטה, אבל אולי הם טועים. אחד מאלה שקפצו בכנסת יקפוץ גם אלינו לאולפן. ונגלה לכם שמונופול המשקאות קוקה קולה מתכננת להגדיל עוד יותר את הכוח שלה בשוק. איך זה קשור למחזור בקבוקים? ועוד משהו. המפעל הפרטי הכי מזהם בארץ רוצה להמשיך לזהם באישור המדינה. אבל לשכנים שלו ברמלה והסביבה זה ממש פחות מתאים. אז מה עושים? תשובות בהמשך. יאללה, נתחיל בזמן הירוק. נהיה עם כל הדברים האלה, אבל עוד קודם נפתח עם הלווייתו של הרב אורי זוהר, זכרו לברכה. עמיחי שטיין כתבנו, אתה נמצא בבית העלמין בגבעת שאול בירושלים, לשם מגיע ממש בדקות אל מסע הלוויה מהבית של הרב. נכון, יפעת, לאט לאט מגיעים לפה המוני אנשים. אם שלמה הצלם יוכל לכוון את המצלמה לעבר חלקת הקבע, אנחנו נראה את האנשים שכבר החלו להתאסף כאן. כאמור, ממש בתוך דקות אנחנו צריכים לראות פה את מסע הלוויה בסיאו. מגיע לך, אנחנו מדברים על כמה מאות אנשים, מדברים אולי אפילו יותר, על אולי כמה אלפים שיהיו פה בהלוויה עצמה, בטקס הקבורה. בבית אנחנו ראינו את ההספדים, כלומר שמענו את הבנים שלו מדברים על אבא אורי זוהר, מדברים על הרב אורי זוהר, זה שמענו בבית. כאן אנחנו לא צפויים לשמוע הספדים, אלא את טקס הקבורה בלבד. שוב, אנחנו רואים את המראות, רואים את האנשים לאט לאט, חלקת הקבר כאן בכלל מתמלא אנשים, ובעוד זמן קצר יערך כאן טקס הקבורה. תודה רבה לך, עמיחי שטיין. ואנחנו נעבור עכשיו למה שקורה ממש בצד השני של העיר, תחת הבטחה הכבדה, צועדים אלפים וזוכים לאורח מיוחד, יושב ראש הכנסת. מי שעוד צועד שם הוא סולימן מסוודה. שלום סולימן. שלום יפעת, ערב טוב. ערב טוב, אני מבינה. אנחנו נמצאים בעצם... אני מבינה שהיו שם הפרות סדר ויש גם עצורים. אנחנו, נכון, אנחנו קודם כל, תראי, הפרות סדר, הם לא ראינו דברים, לא ראינו משהו רציני בעצם, אבל ארגון חוננו מעדכן אותנו לפני כמה דקות שיש לפחות 10 מעוכבים שעקבה המשטרה באזור של מצעד הגאווה. אנחנו גם קיבלנו הודעה רשמית מהמשטרה שנתפסו 2 שבתוך הרכב שלהם היו עלה וגז פלפל. עדיין במשטרה חושבים שהם התכוונו בעצם לפגוע בצועדים, במצעד. בינתיים, כמו שאת יכולה לראות מאחוריי, אנחנו נמצאים כאן בגן העצמאות. זו בעצם הישורת האחרונה של מצעד הגאווה. לפי הערכות במשטרה יפעת, יש למעלה מ-7,500 צועדים, שאת חלקם את יכולה לראות כרגע ממש כאן מאחוריי. יש למעלה מ-2,500 שוטרים שמאבטחים את האירוע הזה, ולא סתם אנחנו שומעים את המספר הדי גדול הזה. אנחנו ראיינו את השר לביטחון הפנים עומר בר לב, שמספר שבתוך הישיבות הסגורות, השיחות הפנימיות עם השוטרים, בתוך הישיבות הערכות מצב של המשטרה, הוא הרגיש כאילו הם מתכוננים לתקיפה של חיזבאללה. ממש כך מספר השר לביטחון הפנים, שגם הוא אגב נאם בתוך מצעד, נאם על הבמה במצעד הגאווה. אז כוננות... אז בינתיים יפעת, כוננות... זה עובר בשלום ובשקט. בהחלט. תודה רבה לך, סולימה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה אנחנו נשאל את שי החקלאי. איזה פירות יהפכו בקרוב להיות לעשירים בלבד בגלל משבר האקלים? תכף נחזור. אדולף אייכמן, תגיד לו לקום. Im Sinne der Anklage nicht schuldig. Ruach Haishum lo Hashem. Und mit der deportierten Juden hat mich nicht einmal in Auschwitz interessiert. Arbeits, nicht für die Juden sind der Endlösung zuzuführen. Eichmann's case were self-incriminating.
This is him boasting about what he did. אייכמן, ההקלטות האבודות, סדרה בשלושה חלקים, שלישי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות וסטינגהאוס, מותג מאווררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם. קמפטאון, זה את הבון הביתי שלי. אוהב איכות? אוהב ציון! אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. שלום ולא להתראות. להיט וירטואוזי זוכה 7 פרסי סזר. שלום ולא להתראות. בקולנוע. הקיץ נותנים לדודה חשמל לנוח קצת. מחבים וחוסכים חשמל. איתכם, חברת החשמל. חדשות טובות לזכאים. חוק מענק עבודה שודרג. כי מה שמגיע, מגיע. ויותר. יותר כי במענק לשנת 2022 תהנו מתוספת בשיעור 40%. גיל הזכאות ירד ל-21. ואם עבדתם אצל קרוב משפחה, תקבלו מענק חלקי. ולזכאים למענק לשנת 2021, הגישו בקשה ותוכלו לקבל כבר ביולי את כל סכום המענק. וגם מקדמה על חשבון התוספת של השנה הבאה. זה שדרוג. פרטים באתר רשות המיסים. אז חג שבועות עוד רגע בפתח, והמחלבות כבר במתח. כמה קילו גבינות נקנה השנה? כי המחיר שאנחנו משלמים עליהן הוא הרווח שלהן, אבל לכל החלב, הגבינות שאנחנו צורכים, יש עוד מחיר שאותו כולם משלמים, ובעיקר הסביבה שלנו. אז בואו שנייה נשים דברים בפרופורציות. מוכנים? זורקת לכם מספר. 177 ליטרים, זאת הכמות הממוצעת של חלב שאנחנו צורכים בשנה. וזה רק תוצרת כחול לבן, כן? במחלבות, אגב, ממש לא בחו על כל החלב הזה שנשפח, כי הוא גלגל הכיס שלהן כמעט 8.5 מיליארד שקל בשנה החולפת. והנה עוד מספר. על כל ליטר חלב שאנחנו שותים, כמעט 3 קילוגרם של פחמן נפלט לאוויר שלנו וגורם לכדור הארץ להתחמם הרבה יותר מהר. אז שזה רק ליטר חלב, זה נשמע לא הרבה. אבל ליטר ועוד ליטר ושבועות ועוגות גבינה, וסבתא שלי הייתה אומרת על זה, הופלה, הגענו ל-522 קילוגרם פחמן בשנה, שנפלטים בגלל חלב שאנחנו צורכים. רגע, זה הרבה או מעט? בדקנו, ומתברר שזה שמינית מכמות הפחמן הממוצעת שכל אדם בעולם פולט בשנה. שמינית. כן, ככה זה, כשתעשייה של חלב, גבינות, ביצים, בשר, היא השלישית הכי מזהמת אחרי תעשיות הדלקים והאופנה, זורקת עוד מספר. יום אחד בשבוע של הפסקה מביצים, גבינות וחלב, שווה להורדה של בערך 1.5 מיליון מכוניות מהכביש. 1.5 מיליון מכוניות. זה כבר לא ממש הולך ברגל. אז הנה, קצת פרופורציות. ובזמן שבקיבוצים ובמושבים מציגים בחג הביקורים את התנובה, יש פירות שנפגעו בגלל משבר האקלים. מה יהפוך להיות של השירים בלבד בשנים הקרובות? אנחנו נגיד עכשיו שלום לשי גולני, חקלאי מקיבוץ מלכיה בצפון. שלום שי. אלן, מה נשמע, איפת? אני סופסת אותך עכשיו אצל השכנים בקיבוץ יפתח, שממש עכשיו עוקרים את עצי התפוח במטע שלהם. הם פשוט הפסיקו להניב פרי בגלל גלי החום. נכון, נכון. גובה 400 שפעם היו יוצאים מפה תפוחים משובחים. היום אין, אנחנו רואים שההתחממות הגלובלית יוצרת לנו גלי חום כמו שהיה לנו בשנת 2020-2021, ובגלי חום כאלה תפוח אין מה לעשות, גם אם המגדל הוא הכי טוב שיש, אי אפשר להסתדר. אפשר לשאול כמה עולה להחליף מטע? וואו, היום בעלויות המטורפות של חומרי הבניין והברזל, כמו שכולכם יודעים, מגיעים לעלויות של 40,000 שקל לדונם בהחלפת מטע. מטע הוא מטע אינטנסיבי, אי אפשר היום לעשות מטעים כמו פעם, שכל עץ הוא ברמה של מרווח גדול. מצופפים היום את המטעים כדי שהמטעים באמת יבואו לעבוד, והעסק הזה עולה המון כסף.
והקיצור של משך חיי המטע הוא קריטי לנוטע, הוא פשוט גורם לו לאבד את נקודת האיזון. אתה אומר התחממות גלובלית, אבל בתכלס יש מצב שהמטעים שלך פשוט זקנים וצריך להחליף אותם. לא, זה לא עובד ככה, זה לא נכון. בעבר מטעים היו מניבים עד גיל 30. מטעי תפוח הייתי עוקר אותם בגיל 30, 32, 33, והם היו פרפקט, הם היו מניבים. היום, כמו שאתם רואים בגל הקורונה, מי שסובל משינוי קיצוני בתנאים, זה האוכלוסייה המבוגרת, גם באנשים וגם בעצים. ועצים מעל גיל 16, פתאום אנחנו רואים שהם מתקשים לשרוד בשינוי האקלים הנוכחיים. מה אתה מגדל? במלכיה אנחנו מגדלים, בעבר היינו מגדלים המון תפוח, ועכשיו אנחנו קצת משנים למישמיש, לדובדבן מוקדם, לענבי מאכל, קרם מאכל שצריך פחות קור. אנחנו חיים את השינוי הזה, אנחנו מבצעים אותו. איזה פירות הם הנפגעים העיקריים? תפוח הוא הנפגע באמת העיקרי, כי הוא באמת לא מצליח להסתגל לנושא הזה של שינויי אקלים תוך שנה. תחשבי שב-2020 היה לנו חודש וחצי של אזור ה-40 מעלות חום בספטמבר. התפוח לא ידע, הוא לא ידע להכיל את זה. רק המטעים הצעירים בתפוח הצליחו להמשיך לייצר עסקים כרגיל. אגס גם כן, צריך עוד פעם מחדש למקם את האגס בגובה 600-650, ולא כמו, לא מה, כמו מה, פה, מה 400. הכי יקר? יותר קשה לאגס פתאום בגובה 400. פתאום הוא יותר מתאים לגובה 600. מה עכשיו יקר בגלל החום? שנה שעברה ראינו את זה ביג טיים, הכל היה יקר, הכל היה, אין, החקלאים לא הצליחו לייצר את התוצרת, וכאילו זה השפיע בצורה דרמטית ומיידית על המחירים. השנה המצב יותר טוב. חורף 21-22 היה חורף בסדר, חוץ מאיזה גל קור הזוי שחטפנו ב-24 במרץ, שבאמת לתוך הפריחות שקצת השפיע על ירידה ביבולים. בסך הכל אני חושב שהיבולים השנה הם אולי 10% פחות מהממוצע, שזה לא נורא, זה בגבול הסטנדרט. ואני חושב ש... מה הולך להיות? כן. מה הולך להיות בפירות של השירים בלבד? אני חושב שהשנה לא הרבה פירות, רק בשוליים של העונות. נניח דובדבן בהתחלה, שסק בהתחלה, אבל איפה שתמצאי את מרכז העונה, תמצאי מחירים שפויים. הדובדבן עכשיו במחירים שפויים, מחירים נורמליים. המישמיש כרגע אולי בתחילת העונה התחיל גבוה, אבל עכשיו הולך ומתייצב למחירים בסדר. תפוח כל הזמן במחירים בסדר, כי אנחנו גם משחקים מול עולם של המון המון יבוא. אמנם הפרי של היבוא הוא פרי נחות, הוא פרי פלסטיק שמגיע מאירופה ומאמריקה. אבל הוא כן מגיע לארץ בצורה מאוד יפה, מדונג ברמות של באמת של בובות ברבי. אנחנו לא מדנגים את השכבות האלה ולא עושים את המשחקים האלה, ובאמת הפרי שלנו הוא הרבה יותר איכותי, הרבה יותר מתאים לטעם של הצרכן ובקטע הבריאותי. ממש במשפט, כי אנחנו חייבים לסיים. כן. איזה פירות לדעתך הולכים להיעלם עם השנים, עם ההתחממות הגלובלית? תפוח גולדן דלישס, רואים בכל העולם שהוא הולך ויורד, הוא היה התפוח המוביל. קרמי יין מסוימים הולכים להיעלם, הקברנה כבר במצוקה אדירה, בגלל כל מיני שינויי אקלים וכאלה. רואים גם בבורדו, בצרפת, איכות היין יורדת. וגידולים הולכים לעלות לאזורים מסוימים, לא להיעלם לגמרי, אבל להצטמצם. נניח דברים מסוימים יהיו רק ברמת הגולן, כמו אגסים מסוימים ותפוחים מסוימים. פינק ליידי הולך להיעלם מהגליל לגמרי ולעלות לרמה. כל מיני, באמת מישמיש בעמק החולה, לאט לאט יצטמצם ויעבור רק לזנים שיכולים לחיות בחום. זה לא תמיד ברמת המינים, לפעמים זה ברמה של זן שיעלם, אבל אנחנו עוקבים ובאמת כל פעם מופתעים מחדש. נאחל לך שתקצור את הפירות, שי גולני. תודה לך, יפעת. להתראות. להתראות.
אז היום החקלאים נלחמים נגד החום, אבל גם פעם היו כאן שנים של בצורת. הלכנו לחפור יחד עם החברים מכאן ארכיון, ומצאנו כמה מהפתרונות הכי מגניבים, תוצרת כחול לבן, שעזרו לחקלאים שלנו להתגבר על הטבע ב-80s. הנה, תראו. מפעילי התנורים להגברת הגשם בכל הארץ מתבקשים להפעילם עד השעה 2 בצהריים. נשבעת לכם שמפעילי תנורים להגברת גשם היה דבר אמיתי ב-80s. עוד נחזור אליהם, אבל קודם הבצורת. חורף חם ויבש מדי זה אולי משהו שנהיה נפוץ יותר בשנים האחרונות, אבל הוא ממש לא עניין חדש. באזורים מסוימים זה חיסול הענף וכל חקלאות השדה. החקלאי הזה מדבר על ענף הכותנה. אחד הגידולים הכי צמאים שיש והראשונים שנפגעו כאן, כבר ב-1990. אנחנו מעריכים שבנושא הכותנה לפחות תהיה ירידה של בין 20-30% בשנה הקרובה, ועתיד אנחנו לא יודעים. שלוש שנים קדימה וחלקה אחת שמאלה, למגדלי החיטה בצפון הנגב לא היו הרבה ברירות, חוץ מאולי לבכות מספיק דמעות כדי להשקות איתן את השדות. זה אובדן למעשה של פרנסה לשנה 94 לחלוטין. זה, לפי המצב השדות האלה, התקווה היחידה שאולי, אולי, זה יחסה את מחצית ההוצאות הייצור שעד היום החקלאי השקיע בשדה הזה. ככה זה כנראה. החיטה לא צומחת שוב בלי גשם או סתם מים, אז מה אפשר לעשות? להמציא המצאות, כמו זאת למשל. יתרונה של הטפטפת הזו שהיא שומרת על ספיקת מים קבועה בלי קשר לשינויי הלחץ בצינורות ולקרבה אל הברזים. אפשר להשתמש בה לאורך קווים ארוכים להשקיית שדות וגם במדרונות הרים. כן, תהיו איתי, טפטפות מבסטות, ככה קוראים להן. ההמצאה כחול לבן שעשתה פלאים לשדות המתייבשים שלנו וגם למשק המים. התוצאה היא חיסכון אדיר גם במים, גם באנרגיה, וגם מקבלים בסופו של דבר יבולים הרבה יותר גדולים בגלל אחידות הפיזור של המים בחלקה. ועם המצאת המכשיר הזה גם מקבלים פרס, כי כשמגיע מגיע. ובזמן שממציא רפי מהודה, ככה קוראים לו, נשאר עם שתי הרגליים על הקרקע, היו את מפעילי התנורים. זוכרים? אלה שהראש שלהם תקוע בעננים. מפעילי התנורים להגברת הגשם הם לא סוכני חרש שמקבלים הודעות מסתוריות ברדיו, וגם לא בעלי גוף שמסיקים כבשנים ענקיים בבית חרושת מרכזי לגשם. תמצא אותם בכמה וכמה נקודות ברחבי הארץ, וליד ביתם תנור קטן שמעלה על ידי האוויר החם חלקיקי חומר זעירים אל לב העננים. לפעולה הזאת קוראים זריעת עננים. הפרי המקווה, גשם. מאז 82 הספיקו באוניברסיטה העברית ובמקורות לשדרג את ההמצאה ועברו לפזר באמצעות מטוסים את החומר הזה שמגביר את כמות הגשם שעננים מורידים. זה קרה עד ינואר 2021. אז מפלס הכינרת היה גבוה מספיק כדי שלא נצטרך לתלות תקוות באוויר. אז גשם גשם בא. אבל מתי החום הזה ילך כבר? נצא עכשיו לעוד הפסקה קצרה אחת, ואחריה, האם קוקה קולה תצליח להגדיל את הכוח שלה עוד יותר בזכות מחזור בקבוקים? תכף תחזור. התחזית בחסות. וואו, אריה, זה חדש. תודה. חדש מטרימור, הסדרה האדומה והמפתיעה. חזית בחסות. אתה חזק, אתה אריה! אריה! פרימור, זה לא אנחנו, זה התפוזים. Kimon invited me to a party with his family tomorrow. You'd never get out of there alive. Tehran, מיד אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת.
כאן 11. הערב אחרי טהרן, אחר כך. זהו זה. ארז אב החלב, חלב ודבש. ארז חלב, חלב ודבש. אחרי טהרן. התוכנית בחסות וסטינגהאוס, מותג מאווררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם. קמפטאון, חיים קלים בטיולים. אוהב איכות? אוהב ציון! אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. צ'זה, קוצ'יני איטליאני, עכשיו בישראל. החולצה המקררת של קולומביה. Made for outside. שלום ולא להתראות. להיט וירטואוזי זוכה 7 פרסי סזר. שלום ולא להתראות. בקולנוע. השמש יכולה להחליף את עבודת המייבש. תולים וחוסכים חשמל. איתכם חברת החשמל. יצאתם לגמלאות? זה ממש לא הזמן לנוח. יש מי שזקוק לכם. הצטרפו עוד היום לבאים לטוב, המערך הלאומי להתנדבות ותיקים, ותרמו לחברה בישראל במגוון תחומים. חייגו, כוכבית 8840, המשרד לשוויון חברתי. שהחליטה להקפיא את חיפושי הגז במים של ישראל, השבוע שרת האנרגיה אלהרר עשתה פניית פרסה והודיעה נחדש את החיפושים. ארגוני הסביבה ישר קפצו נגד משרד האנרגיה, אבל אולי הם טועים. לפני שנפגוש את ניב מאירסון ממגמה ירוקה באולפן, בואו תראו מה היה באוקטובר האחרון בכנסת. הנה. אנחנו באמת מאוד מאוד רוצים להיפגש, להציג את הדברים. כרגע אנחנו לא מצליחים, אבל באמת אנחנו מרגישים שכרגע ההיסטוריה... אני רואה שיש לך את כל התשובות כבר, אז מה תועיל לפגישה? אני מציג את ה... אני מציג את התפיסות והדברים. לא רק מה נכתב בדוח שעוד לא סוכם, אתה יודע גם מה המדיניות שלי, אתה יודע מה אני מתכוונת לעשות. אז את לא רוצה לקלקן לך? תשמע, השרה לא רצתה לקלקל לך, אבל אני רוצה לקלקל לך. אני רוצה לקלקל לך ולהגיד לך שאולי השרה צודקת ואולי אתה סתם צדקן. אולי אתה פשוט גז הוא נכס לאומי. אוקיי. אז קודם כל אני רוצה להגיד שעד עכשיו באמת לא הייתה פגישה עם ארגוני הסביבה ביחד עם שרת האנרגיה. ומה שהיא אמרה באותו מקום, בסופו של דבר, באותו אז הם הכריזו שהם חוזרים בהם, ואז חצי שנה אחרי זה עוד פעם עשו היפוך. אז אין פה מדיניות עקבית של משרד האנרגיה שיגידו מה התוכנית שלהם למשק האנרגיה, איך הם מתמודדים עם משבר האקלים, מה הם מתכוונים לעשות. תראה, אבל משרד האנרגיה, זה התפקיד שלו, הוא קבע שצריך לחפש גז עכשיו. אז מה הסיפור שלכם? אולי אתם סתם מצטדקים. אז אנחנו חושבים בסופו של דבר, אני בתור אזרח, בתור ארגונים, חושבים על טובת הציבור. ואנחנו צריכים אבל לחשוב... אבל אולי זאת טובת הציבור, okay. אולי טובת הציבור אז... זה לחפש בים. אז בוא נשאל מה טובת הציבור. אז טובת הציבור, יש פה שני דברים, יש פה כמה היבטים. יש גם את ההיבט הסביבתי, וגם את ההיבט הכלכלי, וגם החברתי. ובסופו של דבר, החיפושי גז, הם בעיקר מעשירים את החברות גז הגדולות. לא בהכרח הם נותנות משהו לנו כאזרחים. רגע, אתה לא צודק, קרן עושר, אומרים שיהיה בה מאות מיליארדים לאזרחים, אנחנו הולכים להרוויח מזה. הולכים להשקיע את הכסף הזה באזרחים. אתה לא רוצה מאות מיליארדים? אז בוא נראה אם הכסף הזה באמת יגיע. בינתיים, רוב המיליארדים שהבטיחו לנו שהגיעו, לא הגיעו כמו שהבטיחו. אבל בוא נדבר גם על ארוך טווח. הם חושבים לטווח קצר, הם אומרים יכולות של השנים הקצרות הקרובות נרוויח. אבל בסופו של דבר אנחנו יודעים שגם האיחוד האירופי וגם כל העולם לטווח הרחוק מתכוון להיגמל מגז ומתכוון להיגמל מדלקים פוסילים באופן כללי. אבל זאת ההזדמנות שלנו להיכנס לשוק העולמי. סוף סוף אנחנו הולכים להיות שחקן מרכזי. מה הבעיה עם זה? אז אם אנחנו רוצים הזדמנות להיכנס לשוק העולמי ולהיות שחקן מרכזי מבחינה גיאופוליטית וכאלה, זה תמיד לטווח הקצר יכול להיות שזה דרך הגז, אבל לטווח הארוך אם אנחנו חושבים זה דרך מתחדשות, זה דרך אסטרטגיה להתמודד עם משבר האקלים. ואנחנו יודעים שהמדינה לא יכולה להציב יעד מסוים ולעשות את ההפך. אבל אתם אנשי הסביבה כל הזמן אומרים, אנרגיות מתחדשות, אנרגיות מתחדשות, וזה נורא יפה. אבל כרגע זה לא עומד במבחן המציאות. אין טכנולוגיות. אז בוא נראה, צריך להפריד את זה. גם יש את מה שבישראל ויש את מה ש...
האם זה לייצוא. החיפושי גז, צריך להגיד, מה שקרין אלהרר מקדמת, זה לא לטובת ישראל. זה... מי אמר שזה לא לטובת ישראל? זה נאמר באופן ברור. קרין אלהרר אומרת לך באופן הכי מפורש שיש, הנה הזדמנות, אנחנו הולכים להיות שחקן בשוק המרכזי, סוף סוף אנחנו הולכים למכור, מה הבעיה? לא, התכוונתי מבחינת משק האנרגיה, זה לא לטוב, קודם כל לשים את זה לשולחן, שזה לא למשק האנרגיה המקומי, זה לחול. אוקיי? זה מיועד לייצוא. פוליטיקה זה לא דבר חשוב. לישראל זה לא דבר חשוב. פוליטיקה זה דבר חשוב, ולכן הרבה מהפוליטיקה היא הפוליטיקה שקשורה הפוליטיקה האקלימית. ואיזה מדינות שמות את היעדים הכי שאפתניים ומתחייבות אליהם באמת וחושבות לטווח ארוך. אנחנו חייבים לחשוב גם על אזרחי המדינה, והמדינה גם צריכה לראות איך היא עומדת ביעדים. עכשיו, היעד שהמדינה הציבה זה אפס פליטות גזי חממה ל-2050. אבל אתה יודע מה אומרים? שבכל מקרה, את היעדים לא נשיג בכל מקרה בזמן. אז מה הבעיה להרוויח, לפחות בטווח הקצר, קצת יחסי ציבור פוליטיים, או קצת באמת להיות שחקן מרכזי עולמי? אז אם אנחנו כולנו אומרים שאין שום סיכוי שנעמוד בשום יעד, אז שיפסיקו לשחק משחקים במשרד האנרגיה וכל הממשלה, ולהגיד שהם דואגים למשבר האקלים, ולחיים שלנו, ולעתיד שלנו, זה בסוף, זה בסוף משפיע עלינו מכל ההיבטים, משבר האקלים, סביבתי, חברתי, כלכלי, וגם על החיים שלנו עצמם. אז שיפסיקו להגיד שאנחנו שמים יעדים, אלא פשוט שיודעו באמת שהם לא מתכוונים. אבל אם הם מתכוונים לעמוד ביעדים, והם אומרים שמקדמים חוק אקלים, והם אומרים שהולכים להגיע לאפס פליטות, שיקדמו צעדים עקביים שבאמת מאפשרים להגיע לשם. וזה לא מאפשר להגיע לשם, כי כל הגופים הבינלאומיים מדברים על זה שכדי להגיע לאפס פליטות, אי אפשר להקים תשתיות גז חדשות. אגב, בוא ננסה להסביר, איפה בדיוק הולכים להיות החיפושים האלה? במים הכלכליים, נכון? כן. מה זה אומר המים הכלכליים של ישראל? יש בעיה באמת עם הנושא של המים הכלכליים מבחינת הרגולציה. כי יש את המים שהם המים הטריטוריאליים של ישראל, ששם חלים כל החוקים הסביבתיים, ויש בעיה עם המים הכלכליים, ששם יש הרבה פחות פיקוח, גם מבחינה סביבתית, אנחנו פחות יודעים כמה פליטות יש שם, גם מבחינת זיהום אוויר, גם מבחינת גזי חממה שמחריפה את משבר האקלים, אז יש שם בעיות מאוד גדולות. ובעיקר זה נמצא בידי חברות הגז. ואנחנו צריכים לראות האם זה באמת בא לטובת האינטרס הציבור הישראלי או לא. ושוב, אנחנו לא מסתכלים על זה רק בהיבט הסביבתי, יש המון פרספקטיבות שונות. ודבר אחד שחשוב להגיד את זה, זה ספציפית הנושא הכלכלי. כן, אני בטוחה שעוד נמשיך לדבר על זה עוד פעמים רבות, ונזמין אותך אלינו לא לפעם. תודה רבה לך, ניב. תודה. בואו תשמעו סיפור על איך המדינה עומדת להגדיל את הכוח של אחת החברות המזהמות בעולם. אנחנו מדברים על החברה המרכזית למשקאות, או בשם שכולנו מכירים אותה, קוקה-קולה. בימים האחרונים ביקשו בקוקה-קולה אישור מרשות התחרות להחזיק ב-100% ממניות תאגיד המחזור אלה. פשוט להשתלט על העסק. למה? בואו רגע נחזור אחורה. את תאגיד איסוף בקבוקי הפלסטיק הקימו לפני כ-20 שנה כל יצרניות המשקאות הממותקים. כל אלה שחויבו בחוק הפיקדון לאסוף בקבוקים למחזור. לאחרונה, היצרניות האחרות החליטו לפרוש מתאגיד אלה. קוקה-קולה החליטה להשתלט עליו ולהחזיק בכל המניות של תאגיד המחזור הגדול בישראל. למה זה מדאיג? בעבר כבר קבע דוח חקירה פנימי של רשות התחרות שהחברה למשקאות ניצלה את המעמד המונופוליסטי שלה לרעה. בין היתר היא הצליחה לחייב בעלי עסקים להחזיק רק את המוצרים שלה. בגלל מה שהיא עשתה, הטילו עליה כנס, 39 מיליון שקל. אם המדינה תאשר לקוקה-קולה להחזיק בתאגיד אלה, היא לא תהיה חייבת למחזר בקבוקים של חברות אחרות. עכשיו דמיינו בעל עסק בפריפריה שרק מערך האיסוף של אלה מגיע אליו. ולפי החוק, חברה שלא תעביר למחזור גם לא תוכל למכור. מה קיבלנו? עוד מנוף לחץ אפשרי של קוקה-קולה על בעלי העסקים למכור רק את המוצרים שלה. ככה נראה גרין וושינג. בחסות של בשורה ירוקה, נקבל חברה שכבר מוגדרת מונופול בתחום המשקאות, ועכשיו היא תגדיל עוד יותר את הכוח שלה מול העסקים הקטנים. בחברה המרכזית למשקאות אמרו לי שהם מתנגדים לטענה הזאת, ושפעילות איסוף המחלים לצורך מחזור לא קשורה להכרזה על פעילות מסוימת של החברה כמונופול. ומרשות התחרות נמסר שהפנייה נבחנת בימים אלה. 3 ארובות במדד גליק. וזה רק בגלל שלמדינה יש עוד זמן להתעשת. תודה לחברים שלנו בסטודיו של כאן חדשות בדיגיטל, ועכשיו בואו נדבר על נשר, מפעל המלט נשר. הוא נחשב אחד מהמפעלים הכי מזהמים בישראל ונמצא ברמלה. ממש בימים הקרובים יחליטו באיזה תנאים לאפשר לו להמשיך לזהם את הסביבה. השבוע הלכנו בעקבות אתר שקוף דרך הכסף, וראינו איך המפעל המזהם מסייע לממן פעילויות ספורט בריאות. האם זה נעשה כדי לצחצח את התדמית? קודם קטע, ואז תהיו איתנו להמשך הסיפור.
נשר משלמים גם לא מעט ארנונה שנתית. מעל 27 מיליון שקל בשנה לרמלה ישירות לקופת העירייה. כל מי שרוצה לפרסם, מפרסם. נשר. נשר נפעלי מלט ישראלים בעמונים את המדינה, שומרים על איכות הסביבה. בעצם אתם נותנים יד, עיריית רמלה, לגרין וושינג. למה? אתם נותנים להם לצחצח את התדמית שלהם. על חשבונכם. אני לא אומר להם מה לכתוב, זה לא העניין שלי. מדובר במפעל הכי מזהם, הפרטי הכי מזהם בארץ, לפי נתונים. אז אתה לא חושב שאתם מסייעים להם? לא חושב, אני לא יודע אם אני יכול גם להגיד, אני לא מפרסם את נשר. שלום, קרין טננצף. שלום, את יועצת אוויר במועצה האזורית גזר, שסמוכה גם היא למפעל נשר, ואצלכם אני מבינה שהפסיקו את התרומות, כך נאמר לי. אוקיי. ואני רציתי לשאול אותך, הם רוצים להגדיל את כמות הזבל שהם שורפים במפעל שלהם. מה זה אומר? בין היתר. זאת אומרת, המצב כרגע זה שנשר נדרשים לחדש את היתר הפליטה שלהם, שזה בעצם האישור מטעם המשרד להגנת הסביבה לפעול. מה הסכנה? אז בעצם אנחנו לא יודעים, וזו בעצם הבעיה. זאת אומרת, שריפת הפסולת ושריפת הפסולת מסוכנת, שמפעל נשר מבקש להגדיל את כמות הפסולת שהוא שורף, זה, צריך גם לזכור שההיתר הזה הוא עכשיו, מעכשיו לשבע שנים. אז במה... אוקיי, אז מה המשמעות של זה? בעצם כשאנחנו שורפות זבל, כן. יכול להיכנס גם זבל של חומרים מסוכנים? קודם כל מותר להם, על פי ההיתר, לפלוט לשרוף פסולת ופסולת מסוכנת, שזה שני דברים שונים. אנחנו לא באמת יודעים מה נפלט, זאת אומרת, אנחנו יודעים שיש מזהמים מסוימים שנפלטים, אנחנו לא יודעים מה ההשפעה של הגידול וכמות הפסולת שתשרף. לא נעשתה בדיקה מעמיקה שאומרת, אם נשרוף ככה, ייפלט ככה וככה, ואם נשרוף יותר, ייפלט יותר או פחות, אנחנו לא יודעים. מה זאת אומרת, מה, הם לא בודקים את הדברים האלה? אף אחד לא יודע? עשו איזשהו ניסוי בנשר, על פי דרישת המשרד להגנת הסביבה, אבל בתפיסה שלנו, הניסוי הזה לא מספיק בשביל לתת את ההבנה הברורה של מה המשמעות של שריפת יותר ויותר פסולת. כי בואי ננסה להסביר מה זה שריפה של יותר ויותר פסולת. האם יש דרך אמיתית לפקח על זה? זאת אומרת, לפקח על מה שנשרף בתכלס, צמיגים, יכול להיות שייכנסו? בוודאי. מה זה יכול להיות? רגע, בואו נעשה ככה. צמיגים נשרפים היום בנשר, זה לא נכלל ברשימת הפסולת. אנחנו מדברים בעצם על שני זרמים של פסולת. אחד זה הפסולת הביתית. מה שבעצם אנחנו לא ממיינים, כמו שרובנו לא ממש ממיינים, הפסולת מגיעה לחירייה, מתבצע שם איזשהו מיון, הפסולת נגרסת לחומר מסוים, והחומר הזה משמש כדלק לשריפה בנשר. זה כולל פלסטיק, זה כולל מתכות כבדות, זה כולל בעצם כל מה שמושלך בפסולת הביתית. ואת כל זה הולכים לתת להם, המשרד להגנת הסביבה הולך לאשר להם? זה כבר עכשיו מאושר. זאת אומרת שהוא הולך להמשיך בעצם לאשר להם את השריפה של הפסולת. הולך להמשיך לשרוף פסולת ולהגדיל את הכמות. שהנקודה עצמה של שריפת הפסולת היא לאו דווקא הנקודה הכי בעייתית. מה שאנחנו צריכים להבין זה שאנחנו צריכים ודורשים לפקח יותר על מה שיוצא מהארובות של המפעל. תגידי, לישראל, יש בכלל מדיניות מה לעשות עם כל הפסולת, עם זבל? יש מדיניות מסודרת של הדבר הזה? אז לא. וזה אחת גם הבעיות, בגלל שהפתרון הזה של שריפת פסולת הוא פתרון של אין ברירה. זאת אומרת, כמות הפסולת הולכת ועולה, אנחנו לא יכולים להמשיך להטמין אותה באדמה, אבל גם שריפה זה לא פסולת, כי את מעבירה את הזיהום מהקרקע לאוויר. זאת אומרת שיש סיכוי שיש בדברים של האנשים ממש. כשאנשים אומרים, אנחנו סובלים מזיהום אוויר, אנחנו סובלים מנשימה. קודם כל, ברגע שאנשים סובלים, אז יש. אי אפשר להתעלם מזה, וזה בעצם הבסיס של הדרישה שלנו. יש שם המצב, המפעל עובד ושורף, גם פטקוק, בוא לא נשכח, הדלק שהוא שורף לפני שהוא התחיל לשרוף פסולת, הוא גם דלק מזהם. פטקוק זה דלק פוסילי מזהם ביותר. מישהו בודק את הקשר בין המחלות? לא שידוע לי. אין בדיקה של המחלות? אני שמעתי, היה דיון בכנסת השבוע, היה נציגה של משרד הבריאות, דיברה על איזשהו סקר אפידמיולוגי, לדעתי מאוד ראשוני, מאוד בסיסי, ונמצא איזשהו קשר לתחלואה עודפת של סרטן. בקיצור, התושבים ככה חיים ליד מפעל נשר, בלי לדעת מה זה עושה, בלי לדעת מה זה קורה עם הפליטות והשריפות. נכון. כן. תודה רבה לך, קרין טננצף. אבל רגע, נשר הוא ממש לא המפעל היחיד בישראל שמזהם את הסביבה. בזמן שתושבי השכונות הסמוכות מנסים לשבור את הראש, מה אפשר לעשות כדי להילחם בזיהום? פורום העתיד של הזמן הירוק מתחמם על הקווים,
ויש להם רעיונות יצירתיים, הנה תראו. פשוט יגידו להם שזה לא יפה לזהם את הסביבה, ואם הם לא מקשיבים, אז פשוט לסגור את המפעל לחודש. עד שהם מבין. לא הייתי נותן להם לעשות ארובה. הייתי עושה להם מקום כלשהו לשן ולידים. אני הייתי גם ליד המפעלים, שמה שלט. ואז הייתי גם שמה לידם פחים וגם בתוך המפעל פחים. ואז הם היו יכולים כאילו לזרוק וגם לפני הם השטפו ידיים. אולי פשוט לבנות מפעלים יותר אטומים ולהגיד למפעלים כאילו שינסו פחות לזהם את הסביבה ושלא יזרקו להשפע לנחלים, כזה. שלום. הצעות מעניינות. מוקדם יותר בתוכנית אנחנו שמענו מה קורה כאן בארץ בחזרה לחיפוש הגז, ועכשיו אנחנו נלך מסביב לעולם, בארצות הברית, בסין, בצרפת. כבר מבינים שבלי החלטות גדולות אין מעשים גדולים. הם הודיעו חיפושי גז חדשים לא בשטח שלנו. תראו, שרת האנרגיה שלנו עשתה השבוע פניית פרסה. לא שיערתי בדמיוני שיהיה משבר אנרגיה באירופה. אני רואה את המציאות, וכן, והמציאות פתאום משנה את עמדתי. ובדיוק בזמן הזה, שבע המדינות הכי עשירות בעולם החליטו להיגמל, או לפחות להתחיל בגמילה. יפן, בריטניה, ארצות הברית, קנדה, איטליה, צרפת וגרמניה יפסיקו כבר בשנה הנוכחית לממן פרויקטים חדשים של חיפושי גז ונפט מחוץ לשטחים שלהם. זה אומר לפי הערכות ש-33 מיליארד דולר שהשקיעו המדינות האלה בכל שנה במציאת דלקים מזהמים, עכשיו יהיו עמוק בתוך אנרגיה נקייה. As G7 ministers, we have to send a clear message that we agree here in Berlin that our clean transition remains our priority. This is necessary not only to achieve our climate goals, but also to ensure affordable and secure energy. וזו לא ההחלטה האמיצה היחידה שהתקבלה החודש ברחבי העולם. מנהיגי 27 מדינות האיחוד האירופי החליטו להטיל חרם על 90% מהנפט הרוסי שהן מייבות. וזאת החלטה במשקל כבד, עם תג מחיר שמן במיוחד. האיחוד יצטרך לשים 220 מיליארד דולר בחמש השנים הקרובות בפתרונות של אנרגיה מתחדשת במקום הנפט הרוסי. Tonight we decided then to have a ban now on de facto 90% of Russian oil imports to the European Union by the end of the year. And this comes at a time when we see that Russia has disrupted supplies to by now 5 member states. ועוד החלטה בומבסטית של האיחוד. ב-2035, עוד עשור וקצת, ימכרו באירופה רק מכוניות חשמליות. ומה שלנו הוא מדע בדיוני, באירופה הוא כבר די יומיומי. ככה זה, כשמתחילת השנה, 20% מכלי הרכב החדשים שנמכרו באיחוד היו חשמליים. תודה רבה לכם. בינתיים אנחנו נשארים מאחור. אולי מתישהו, גם אצלנו, שעון האנרגיות המתחדשות יצלצל. אבל גם השעון שלנו נגמר. נגמר לנו הזמן לערב, אבל הזמן הירוק נמצא כל הזמן. גם בדיגיטל של כאן חדשות, ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם, ואפילו בטיק טוק יש מספיק זמן ירוק לכולם. ועכשיו, מהצד השני עם גיא זוהר. נתראה בשבוע הבא.